מהי אמנות? אמנות יכולה להיות ביטוי לכישרון, או אולי ביטוי לרגש שעולה. רגש של שמחה, עצב או כעס. ביטוי של סיפורי חיים, דרך ציורים, או תיעוד של תקופה שלמה. אמנות גם יכולה להיות כלי של ביטוי של מחאה, תגובה למה שקורה כאן ועכשיו. ויכולה גם להיות ביטוי של יצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה. אמנות היא בעצם גם וגם, היא כלי נהדר לביטוי של המחשבות שלנו, הרגשות שלנו, יצירתיות וכישרון. שלום, שמי ענבל, מורה לאמנות כבר 9 שנים. החיבור שלי לעולם האמנות התחיל בסבא שלי, שהוא פרופסור לאמנות. הספרים מלאי התמונות, הסיפורים שהיו מאחוריהם סקרנו אותי עוד כשהייתי ילדה קטנה. בשנות היסודי זכיתי למורה מדהימה לאמנות. שיעורי האמנות היו המקום שלי לביטוי רגשי, ביטוי של יצירה, כישרון ותגובות לאירועים שקרו בארץ. אז מי שגם כמוני אוהבת ליצור, להביע ולבטא דרך האמנות, מי שהעיניים שלה לא מפסיקות להתבונן ולחוות ולהרגיש מראות יפים, מי שרוצה מרחב של שקט בתוך יום הלימודים, מרחב שכל כולו מקום שאת המרכז ומה שאת מביאה איתך, מוזמנת להצטרף למגמת האמנות. במרחב ההיברידי בו ניצור גם פנים אל פנים. נשמח שכל אחת מכן תביא את הגוון שלה במגמה. מחכה לכן ליצירה אומנותית משותפת.